בוקר טוב לכם. יום חמישי בשבוע. הנה כמה מהכותרות שלנו. לפי עדכון משרד הבריאות, נדבקו אמש 868 בני אדם בנגיף קורונה. זה מה שהובחן בישראל אתמול. ומספר הנדבקים היומי הגבוה ביותר מאז פרוץ המגפה בארץ. וזה עוד לפני שהסתיים היום, כלומר אנחנו ממתינים לעדכון היממה. צריך לומר שנכון לעכשיו נערכו ביום האתמול 17,980 בדיקות קורונה. כאשר 4.8% מתוכם חזרו חיוביות. מהנפטרים עלה לי 322 בני אדם, ומתחילת השבוע הובחנו כבר 2,774 חולים חדשים, כפול מבכל חודש מאי. ועדת השרים החליטה להטיל סגר על שלוש שכונות באשדוד, ח', ז' וג', וגם על שכונת הרכבת, סניר ונבשלום בלוד. שלוש שכונות, הרכבת, סניר ונבשלום בלוד. ההכרזה על כמה מהשכונות באשדוד ובלוד כעל אזור מוגבל תהיה לשבעה ימים, החל מהבוקר ב-8 ועד יום חמישי בשבוע הבא, ב-8 בבוקר. מדובר בסגר קשיח, שבו מותרת יציאה מהבית רק לצרכים חיוניים. לא תהיה יציאה לעבודה, אלא רק של כוחות חירום חיוניים. שימו לב. מליאת הכנסת, אישרה אמש בקריאה שנייה ושלישית את החוק שמאפשר לשבק לבצע איכון סלולרי אחרי חולי קורונה, אם לא ניתן להשלים את החקירות האפידמיולוגיות באמצעים אחרים. החוק נכנס לתוקף מיד עם אישורו, והוא מאפשר לשבק יכולת איתור לשלושת השבועות הקרובים בלבד. 51 חברי כנסת תמכו בקריאה השלישית בחוק, לעומת 38 מתנגדים. ככה זה נראה אמש. בעד 53, נגד 38, אין נמנעים, ולפיכך אני קובע שהצעת חוק הסמכת שירות הביטחון הכללי לסייע במאמץ הלאומי לצמצום התפשטות נגיף הקורונה החדש, הוראת שעה, התש"ף 2020, התקבלה בקריאה השלישית ונכנסה לספר החוקים. מה שמוביל אותנו אליך, מאיר רובין, מנכ"ל פורום קהלת, בין השותפים לפורום הקורונה, קבינט הקורונה האזרחי או האלטרנטיבי, שמענו את חבר הכנסת נפתלי בנט מכריז עליו. שלום. שלום, בוקר טוב. קודם כל, קווים לדמותו של המיזם הזה, כדי שנבין את ההגדרה המדויקת. אנחנו במלחמה, ובמלחמה כל מי שיכול מתגייס, לא משנה אם הוא אזרח, אם הוא פוליטיקאי, אופוזיציה, קואליציה. איך אתם מתגייסים? יש, קודם כל חשוב לי לומר, אני משתתף במיזם כאדם פרטי, לא מכוח התפקיד שלי כמנכ"ל פורום קהלת. זה מיזם לא פוליטי, והדרך שלנו להשתתף היא, אני עוקב אחרי הנגיף כבר מינואר 2020, בצורה מאוד קרובה, מהרגע שהתגלה שהוא מדבק מאדם לאדם בלי תסמינים, שהמשמעות של זה היא שאם לא נוקטים צעדים מיידיים, אז הוא יתפשט בכל העולם, כמו שאנחנו רואים. והניסיון שלי הוא בעצם לתרום לשיח הציבורי על איך אנחנו הולכים להכחיד את הנגיף הזה. ואיך אתה הולך להכחיד את הנגיף הזה? חייבים לפעול ביחד, הציבור והממשלה. יש לך רעיונות? בעולם, בוודאי. כן. אין מקום אחד בעולם שניצח את הנגיף הזה בלי שיתוף פעולה כזה, בלי אחריות של האזרחים ופעולה נחושה של הממשלה. עכשיו חשוב לשים לב, כל הדבקה היא פעילות אנושית. זאת אומרת, הנגיף הוא בקושי שורד בחוץ, ממש לכל היותר שעות בודדות על משטחים בחוץ, ובמקומות סגורים יכול לשרוד קצת יותר זמן, אולי אפילו ימים, אבל זה מאוד נדיר שנדבקים ממגע במשטח אחרי יותר מכמה שעות. זה בעצם אומר שאנחנו נדבקים כשאנחנו נמצאים ליד אנשים אחרים. בדרך כלל, הרוב המוחלט של ההדבקות, מקומות סגורים צפופים. או שאתה נמצא ליד נסע במקום סגור למשך הרבה זמן, יותר מכמה דקות. עכשיו, כשזה המצב, מה שנדרש זה בעצם שינוי התנהגות. עכשיו, שינוי התנהגות יכול להגיע מלמטה. שאנשים ישימו מסכה כמו שצריך, גם על הפה, גם על האף, יצמידו אותה ויקפידו להשתמש בה, ויזהרו לא להתקרב לאנשים אחרים למרחק שפחות משני מטר, ויצמצמו כמה שאפשר את השהות שלהם בחללים סגורים, בעיקר חללים סגורים צפופים, או שהממשלה תצטרך לבוא מלמעלה ולהכריח אנשים לעשות את זה. עכשיו, כשזה בא מלמטה, זה הכי יעיל והכי אפקטיבי. כי אנשים יודעים מה באמת דחוף להם לעשות. אנשים יודעים שהבת מצווה הזו זו ילדה מאוד רגישה, היא ממש חייבת שיהיו שם 20 אורחים, או 30, או 40, או 50, ולזה כן יבואו, ולדבר אחר לא יבואו. כשהמדינה מתערבת, זה נראה ממש מגוחך. לדוגמה, נכון לבוקר, בלוויה, בשטח פתוח, יכולים להיות עד 20 אנשים, אבל מסיבה, בשטח פתוח, יכולים להיות 50. אלה הכללים הרשמיים. כן, השאלה, אבל מעבר לדברים שאתה אומר, על דברים שבאים מלמטה, אנשים גם מאוד צינים.
ותראה, אנחנו מאוד אוהבים את העם שלנו, ויש רגעים של תרומות רוח שאנחנו מאוד מאוד גאים, אבל ביום יום אנשים עייפים, מותשים, חושבים שחלק מהדברים באים אחרי קריאות זאב זאב, גם אנשים חושבים, ויש הרבה כאלה, שרבים מתוך ה-868 שהובחנו כחולים, בכלל לא חולים, כי הסימפטומים אצלם לא התפרצו, הם אסימפטומטיים כמו שלנו. אז אני שואל איך אתה משכנע אנשים, בסטייט אוף מיינד הזה, לאזור את האנרגיות הדרושות. אני חושב שהתפקיד של הממשלה בהקשר הזה, והוא קריטי, כשמדובר במגפה, זה משבר לאומי קריטי של הממשלה, יש בו חלק הכרחי, אף אחד אחר לא יכול להחליף אותה. התפקיד שלה הוא קודם כל להסביר לאזרחים את המהות של הסיכון, עם מה אנחנו מתעסקים פה. וזה דבר שלא קורה כרגע. אז עם מה בעצם אנחנו מתעסקים? קודם כל, ההפרדה בין נשאים לחולים היא נכונה רפואית מכל בחינה חד משמעית, היא הפרדה חשובה. באמת, לא כל נשא של הנגיף הוא חולה כרגע. ואגב, נגיף יכול לגרום, אותו נגיף יכול לגרום לכמה מחלות שונות. לדוגמה, נגיף הקורונה גורם למחלת COVID-19, שהיא המחלה של המבוגרים בדרך כלל, ולמחלת מיסטי, שהיא המחלה של הצעירים, שתי מחלות שונות לחלוטין. אוקיי? אבל, ובאמת, מי שנשא של הנגיף הוא לא בהכרח חולה. כולנו מכירים, לדוגמה, את נגיף ההרפיז, שאתה יכול להיות נשא שלו למשך הרבה מאוד זמן, והוא לא יתפרץ אצלך בכלל. אצל אחרים הוא מתפרץ כל שנה, או כשהם בלחץ. או שאנחנו מכירים את נגיף ה-HIV, שהוא אנשים שהם נשאי HIV, במשך 5 השנים הראשונות שהם נשאים, לכל היותר יש להם פעם אחת מחלה קלה שנראית כמו שפעת, ותמיד תמיד עוברת לבד. אבל אחרי 5 שנים מתחילים לפתח את התסמונת של AIDS, עד אחרי 15 שנה כבר כולם מפתחים, והוא בעצם הורג את כל מי שנשא ה-HIV, תוחלת החיים שלו מתקצרת לעומת מי שלא נשא. אז אם לדוגמה נגיף הקורונה החדש היה מופיע בעולם ביחד עם נגיף HIV, אז עד היום נגיף HIV לא היה הורג אף אחד. למעשה הוא אפילו לא היה מתאשפז אף אחד. הראשון שהיה מתאשפז מ-HIV זה היה קורה ב-2015. עכשיו, לפי ניהול הסיכונים שהממשלה מדברת עליו כרגע, שמסתכלים בעיקר על חולים ועל מונשמים, אז בעצם אם הייתה התפרצות של HIV עכשיו בעולם, היינו מתעלמים ממנו במשך 5 שנים, למרות שהיינו מזהים אותו. היינו אומרים בסדר, אז אנשים נדבקים מ-HIV, אבל כאילו לא קורה להם כלום. יכול להיות הם חולים לכמה שבועות מחלה קלה והיא עוברת לבד. רק אחרי 5 שנים היינו מבינים את גודל הברוך. עכשיו, בהקשר של הקורונה, הבעיה היא שאנשים שאין להם סימפטומים, נשאים בלי סימפטומים, הם עדיין מדבקים. מאוד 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 מדבקים. אז אם הרפיס ו-HIV אתה צריך להיות במגע קרוב עם האדם שהוא נשא כדי להידבק, או עם נוזלים מסוימים, בקורונה היא עוברת באוויר. ולכן אם אנחנו, בניהול הסיכונים שלנו, אם אנחנו נתקרב אחד לשני, לא נשמור מרחקים, לא נשים מסכות, לא נצמצם כמה שאפשר מפגשים לא חיוניים עם אנשים אחרים, תדבק מסה אדירה של אנשים, כמו שאנחנו רואים במדינות אחרות בעולם, בניו יורק לדוגמה, לפי הערכות, בערך 20% מהאוכלוסייה נדבקו בנגיף הקורונה, ואז אם יתברר בעוד שנה, שנתיים, שלוש, חמש, שהנגיף הזה גורם לנשאים נזק קבוע, חמור, לדוגמה, אנחנו רואים סימנים ראשונים שגם אצל נשאים בלי תסמינים, כשעושים להם סריקת CT, מוצאים להם פגיעה חמורה בריאות. ואנחנו רואים סימנים שנשאים... מאיר רובין, אתה מדבר ארוכות ואני מאפשר לך את זה, אבל הדברים שאתה אומר הם מוכרים גם על ידי אנשים אחרים. לכן אני שואל את עצמי, מה אתם מתכוונים לעשות בשטח? אני יודע שיש לכם כנס ביום ראשון, איך אתם הולכים לעבוד? שנייה, זה לא כנס, זה דיון מומחים. בעצם חברים בצוות, אנשים, כמו לדוגמה פרופסור יניר בריאם, שעוקבים, מתחילת המגפה, עוקבים אחרי התגובה של כל המדינות השונות בעולם, כולן, בלי להוציא אף אחד מהסקירה, כל המדינות השונות בעולם, כל הצעדים שהן נוקטות, מה עבד ומה לא עבד. עכשיו, בעצם, בגלל שהנגיף הזה התפשט כל כך כל כך מהר, ובגלל שהמדע היום הוא ברמה כל כך גבוהה, בעצם יש לנו כבר טווח מאוד נרחב של מדינות שעשו, נקטו צעדים שונים, וכמו ניסוי טבעי ענק, אנחנו יכולים ללמוד מהם. עכשיו, היתרון של מדינת ישראל, אנחנו מדינה קטנה יחסית, מדינה עשירה מאוד יחסית, עם יכולות לוגיסטיות מרשימות ויכולות רפואיות ממש ממש טובות, ולכן אנחנו היינו יכולים להרשות לעצמנו לנסות לפעול רק על בסיס דברים שמדינות אחרות בעולם כבר ניסו, ולבדוק מה עובד ומה לא עובד. אבל משום מה הייתה נפלה החלטה שאנחנו נעשה על עצמנו ניסוי ענק, נפתח את מערכת החינוך כמעט בלי הגבלות, זאת אומרת, היו הגבלות תיאורטיות שבפועל בשטח לא יושמו, אי אפשר היה ליישם אותן, ואחרי כמה זמן הם קרסו לחלוטין. וכשמדובר בנגיף שאתה תמיד רואה בשטח את מה שהיה, את המצב שהיה לפני שבועיים, בהקשר של מקום כמו מערכת החינוך, זה היה אסון. יש לנו עכשיו מעל 1,000 נשאים מאומתים ממערכת החינוך לבד, כשפתחנו אותה היו בכל מדינת ישראל פחות מ-2,500 נשאים פעילים. זאת אומרת, צמיחה של 40% בנשאים רק במערכת החינוך.
זה מזעזע. וזה מה שגרם להדבקה נרחבת בקהילה עכשיו, ולמצב הממש ממש לא טוב שאנחנו נמצאים בו עכשיו. אז מבחינתכם, הסגרים הללו שמופעלים, זו דרך הפעולה הנכונה? זה לא מספיק. חייבים, כשאתה בא לאנשים מלמעלה, בכוח, אין סיכוי שזה יעבוד. כי אנשים, ראינו אתמול את התמונות ממלון נשאי קורונה, שהם בורחים בלילה לצאת למסיבה. מספיק אחד כזה, שיוצא לשלושה מועדונים בלילה, ויש לך שוב התפרצות בקהילה. ולכן חייבים את ההסברה. גם ראינו בסקרים שמשרד הבריאות, הם עשו באחריות רבה סקרים באוכלוסייה, לבדוק לאיזה הוראות הם מצייתים ולמה, ואנשים ענו, הם מצייתים למה שהם מבינים. עכשיו, אחוזים מאוד מאוד גבוהים מנסים לשמור את ההוראות, הם באמת מנסים. אבל כמות הפעמים שיצא לי להסביר לאנשים שבמסכה הכירורגית יש קליפס מתכת קטן שאפשר לשים על האף ולהצמיד, ואז היא מפסיקה ליפול, היא בלתי נתפסת, אנשים לא יודעים את זה. ואז התוצאה היא שלא שמים את המסכה כמו שצריך, ואם לא שמים אותה כמו שצריך, היא לא עוזרת. זה, נגיד, מה שמדהים על הכיסא זה אין חרטוטים. אם אתה עושה כאילו, אם אתה עושה ישראבלוף, אז זה פשוט לא עובד. ולכן זה שאנשים מסתובבים עם מסכה על הסנטר, זה לא יעזור. אם אנשים יוצאים למסיבה של 200 איש רק פעם בשבוע, במקום פעמיים בשבוע, זה יעזור קצת, אבל זה לא באמת יעזור, כי אתה מדבר פה על משהו שמכפיל את עצמו כל כמה ימים, אז לכל היותר נרביע. עורך דין מאיר רובין, המשך יבוא. תודה רבה לך. תודה לך, בוקר טוב למאיר. בוקר טוב. ישראבלוף, זו שאלה שאנחנו גם רוצים להציג לך, פנחס ולרשטיין, לשעבר ראש מועצת יש"ע. קודם כל, בוקר טוב. בוקר טוב, נתחיל ישר בישראבלוף. תשמע, רציתי, כן, קשוח הבוקר. לא, אבל אני רוצה לשאול, האם אתה מוכזב שאתמול לא ראינו דבר היסטורי מתרחש? לא, אבל אם זה לא יתרחש, אני אהיה מאוד מוכזב, או בוא נגיד הפוך. החלת הריבונות באשר היא, תהיה מפנה דרמטי שלצערי רוב הציבור אפילו לא מבין מה המשמעות הדרמטית של החלטה כזאת בהיבט הציוני, לא רק בהיבט אז רגע, באמת בוא תסביר, כי רבים חושבים שאחרי שעברנו את הקמת המדינה ואת ששת הימים וכל הדברים שעיצבו אותנו כפי שאנחנו היום, אז אולי די לנו בזה. אז למה צריך עוד? בוא נסביר דבר פשוט. כן. נגיד יוכל החוק והמשפט הישראלי על בקעת הירדן רק. זה אומר שמדינת ישראל הכריזה לפי החוק שגבולה המזרחי הוא הירדן, על כל המשמעויות, ואנחנו יכולים מכאן או מכאן. זה הכרזה עכשיו. החלטת ריבונות משמעותה שכנסת ישראל לא יכולה להחזיר את השטח כמו בימית או בגוש קטיף או צפון השומרון. זה רק משאל עם. כלומר, אפילו בפרקטיקה, אני לא מדבר בצד האמוני של טרומפלדור שהמחרשה העברית שתחוש היא תקבע את גבולות המדינה. כן, זה נכון, היום ההתיישבות כמו חניתה, כמו ליל 11 היישובים בנגב, ההתיישבות ביהודה ושומרון, במידה וברגע שתחול הריבונות, היא קובעת את גבולות המדינה, היא קובעת את אופייה של המדינה, היא תצטרך להתמודד עם האוטונומיה שתהיה בתוכה, היא תצטרך להתמודד עם שאלות קשות, אני לא אומר שזה רק דברים קלים, אבל היא מצביעה על חזון בצורה שאינה משתמעת לשני פנים. אתה מבין את אלה בימין שמנסים לעצור את המהלך, או לכל הפחות חוששים ממנו? מבין בוודאי, אבל אני רוצה להזכיר שתמיד היו כאלה גם בימין, אפילו בהכרזת המדינה של של בן גוריון היו כאלה כמו טבנקין שהתקשה לקבל שזה גבולות החלוקה, והוא לא הסכים לחתום. כמו אביו של ראש הממשלה למשל, שלא היה אמור לחתום, אבל הוציא הודעה כן, מפורסמת. כן, אני אומר שגם במפלגת העבודה, של אז, או במפאי של אז, היו מתנגדים קשים לגבולות החלוקה. או אני אדבר קצת בתוסית, על גבולות החלוקה האלה, סיפר הרב קוק, הרב צבי יהודה קוק, שבתוך הבית הוא מאוד כאב וסיפר לרב הנזיר חילקו את הארץ, איזה, אבל כשהוא יצא לציבור הוא אמר זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו, כלומר יש בו מסר אפילו על גבולות החלוקה שהיא לא כללה לא את ירושלים ולא צפת ולא נעריה ולא באר שבע, יוניימית אני יכול לפרוס, ולמרות הכל הוא אמר שצריכים לחגוג על דבר כזה שהכרזת כ"ט בנובמבר עוד לפני הכרזת המדינה צריכים לחגוג את זה. אז ברור לי שהחלת ריבונות על בקעת הירדן ולו גם רק על בקעת הירדן ולא על עופרה, אני אברך בשם ומלכות שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה. בבחינת מה שנותנים לך תיקח.
זה לא פוליטיקה, זה בהיבט הלאומי. תגיד, אפרופו ההיבט הלאומי, איך אתה מסביר את זה שבסקרים, אפילו בקרב תומכי הימין, ההתעניינות לא זוכה לכזה רוב העניין, ההתלהבות היא לא כזו גדולה? נכון, נכון, כי זה, שאלת אותי לגבי המתנגדים, הם הצליחו לבלבל את הציבור בצורה מדהימה, גם המתנגדים מימין, של, אז הם אומרים, אוקיי, אז אולי זה בסדר, אבל לא, לא צריך כל כך, ואני חושב שזה השגיאה הגדולה. החלטתו של טראמפ, עכשיו גם ריאל פוליטי, צריך לזכור מה תהיה חלילה החלופה אם זה יוחמץ. אין, לא יהיה מנהיג, בהנחת עבודה חייבת להיות, לא בגלל שאני נביא, שיכול להיות שטראמפ לא נבחר בבחירות הקרובות. גם הדמוקרטים, גם כל אירופה, אני אפילו לא מדבר על הערבים, רוצים לחזור לגבולות 67. כלומר, לקבל תוקף לאומי על הרחבה, לקבל תוקף לאומי על הר הבית. כן. פעם ראשונה שיש מנהיג מחוץ שאומר, כל ירושלים נשארת בריבונות ישראל, וזה תנאי התחלתי למסע ומתן. כן, ותגיד, אפשרות של התפתחות אלימה לא צריכה להטריד אותנו יותר, כלומר זה נכון, הקמנו את המדינה, יצאו עלינו מלחמה, היו אינתיפאדות. לא, והסכם, קודם כל כן, היא צריכה להטריד, אני לא מטאטא את זה מתחת לשטיח. אבל הסכם אוסלו, לכאורה הסכם השלום, אתה יכול לספר לקהל, למאזינים, איזה מחיר דמים כל עם ישראל שילם. לא, אין ספק בכלל, ודאי. לא, אז לכן אני אומר, להגיד על משהו שהוא ריאלי, גם זה וגם היפוך יכול להוביל את זה. אנחנו רואים יציאת גוש קטיף, והאם חמאס שותק כתוצאה מכך בעזה. כלומר, יש פה ויכוח שעדיין לא הוכרע, אנחנו עדיין מגש הכסף עליו ניתן את המדינה, וצריך לזכור את זה. פנחס ולרשטיין, תודה רבה. יום טוב. יום טוב. בואו נצלול לכמה דקות להיסטוריה. אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי מה שקורה באנטבה, ימי טרום המבצע בערך, 2 ביולי 1996, המבצע ב-4 ביולי, בואו נראה את כותרות מעריב אז. החטופים ששוחררו הגיעו לפנות בוקר לפריז. חוליה חדשה של 4 מחבלים הצטרפה לחוטפים. האוגנדים שותפים אקטיביים בכל פרשת החטיפה. הישראלים נוהגים בקור רוח, ארגנו שירה בציבור, ועודדו את העומדים להשתחרר. מה שקרה באתונה, פשע שיש לחוקרו. כלומר, איך אנשים הצליחו, המחבלים הצליחו לעלות לאותה טיסה של מטוס אייר פרנס. קרובי החטופים התפרצו ללשכת רבין. ראש הממשלה, יצחק רבין, עזב את ישיבת הממשלה שנערכה במקום כדי להרגיע את הקרובים הנרגשים. הוא בישר להם שהממשלה נכונה עקרונית למסע ומתן. הקרובים קיבלו את ההודעה בסיפוק והתפזרו. כן, כך זה היה אתמול, קרוביהם של החטופים הישראלים באוגנדה מגיעים ללשכתו של ראש הממשלה יצחק רבין בקריה בתל אביב כדי לתבוע את שחרור המחבלים תמורת יקיריהם. ואלה הדברים שקדמו למבצע עצמו. המבצע עצמו קרה ב-4 ביולי, ולזה אולי נגיע כבר בשבוע הבא. אבל יש לנו עוד כותרת מהעבר, והיא כותרת חשובה ומעניינת שהשפיעה על עתידנו. ביום הראשון להפעלת מס ערך מוסף, מע"מ, התגלו מקרים של עיגול מחירים כלפי מעלה, שיבושים וויכוחים. רשתות השיווק עדיין לא הוזילו מוצרים שמיסי הקנייה עליהם הופחתו. כן, כן. ביום הזה, ב-2 ביולי 1976, הוחל מס ערך מוסף. היום שיעורו הוא 17%. מעניין איך חיו כאן לפני מס הערך המוסף. כלומר, שדברים היו ללא מע"מ. יכול להיות שהיו סוג אחר של מיסים, כמו מיסי קנייה או דברים כאלה. בואו נראה. דוקטור רון תומר, נשיא התאחדות התעשיינים, שלום. היי דן, בוקר טוב. בוקר טוב. מעניין, היו חיים לפני מס ערך מוסף, אתה יודע מה זה. בכל אופן, היום צרות אחרות. תשמע, קודם כל, אני רוצה לשאול אותך, מה התגובה שלך על הקריאה של שר האוצר ישראל כץ לא לפטר עובדים? הוא מתייחס אמנם למגזר ציבורי, אבל הוא גם רומז למגזר הפרטי. אני חייב להגיד שהמגזר הפרטי והתעשייה בראשה נלחמים כבר מתחילת משבר הקורונה לשמר את העובדים שלנו. כי התפיסה הכללית שלנו בתעשייה, והיא לא מהיום, שעובדים זה הדבר הכי קרוב למשפחה בשבילנו, זה מאגר הידע שלנו, ואנחנו לא בקלות משחררים עובדים הביתה. אבל לומר את זה, צריך להגיד דבר שני, שהתעשיינים לבד לא יכולים להיכנס מתחת לאלונקה בעצמם ולהחזיק את האלונקה לבדם.
את רוב המעסיקים הגדולים והבינוניים, ואפילו הקטנים, שמחזורה מעל 20 מיליון שקל, לא קיבלו מהמדינה כמעט דבר. חוץ מהנחה של 3 חודשים בארנונה, לא קיבלו ולו פיצוי קטן לשום דבר אחר. ולכן לתת לתעשיינים ולעסקים אחרים שנפגעו מהמשבר הקורונה, מדממים ולצערים ממשיכים להיפגע, ממשיכים להיפגע כירידה בביקושים גם בארץ וגם בעולם גדולה, להגיד להם אל תפטרו עובדים ותמשיכו לדמם, ואנחנו לא מדברים על חודש, חודש היינו סופגים, חודשיים אנחנו סופגים, מדובר פה על תקופה לצערי שכנראה תיקח עוד כשנה, זו קריאה נכונה במובן הערכי, אבל היא לא מעשית. היא לא מעשית, כי מה שהממשלה מבקשת מאיתנו, היא לא עושה בעצמה. היא לא נכנסת איתנו מתחת לאלונקה, ולכן לצערי, עם כל הרצון הטוב, כן. לא יקרה. אתה יכול להמחיש מה זה להיכנס מתחת לאלונקה מבחינתכם? בטח, הרי תראה, כל ממשלות העולם, במשבר הקורונה, הרי משבר הקורונה ממשלה במשבר עולמי, ידעו לסייע למגזר העסקי, ולסייע בפיצויים, ולסייע בתמיכה בהפסד מחזורי. ממשלת ישראל לא עשתה את זה. ממשלת ישראל שולפת פה ושם, מיליארד לכאן, מיליארד לשם, לכל מיני פיצויים רגעיים לכל דבר, אבל אין לה תוכנית כלכלית סדורה, תוכנית שבאה לתת פתרון למשק באופן רחב. במלחמות ישראל, לצורך העניין, מלחמת לבנון השנייה, הממשלות הפעילו תוכנית ברורה של מסלול פיצויים לפי ירידה במחזורים, מה שנתן מענה למגזר העסקי. פה במשבר הקורונה השאירו אותנו לבד. מה מונע את זה? זה פוליטיקה קטנה? כן, מה מונע את זה? זה פוליטיקה קטנה? זה קמצנות? מה זה? תראה, אני חושב שאני מבין את הבעייתיות של משבר הקורונה, זה באמת מה שנקרא חוויה שלא הכרנו. ולכן הממשלה לא באה ערוכה אולי עם תוכניות מגירה לדבר כזה. אבל התגובה לא הייתה בזמן. עכשיו, גם העיתוי היה גרוע. זה התחיל בממשלות מעבר, והמשך עם הקמת ממשלה חדשה. אבל all in all, מצא קצה לקצה, בסוף, בשורה התחתונה, הממשלה נכשלה בלתת פתרון למשק, ואנחנו רואים את זה במספר המובטלים, ואנחנו נראה את זה בהמשך בירידה בתל"ג, ונראה את זה בעוד הרבה דברים. עכשיו לא מאוחר מדי, עידן, אפשר לעשות את זה, אנחנו אמנם לצערי כבר 3 חודשים בתוך המשבר, אבל לצערי הרב עוד יותר, זה רק תחילתו. כן. זה המקום להתעשת. לשבת, לשבת איתנו מגזר העסקי, לתת תוכנית סדורה קדימה, כדי שמצד אחד אנחנו נפעיל את האחריות המקסימלית לדאוג לכלכלה ולחברה בישראל, אבל לא לבד. אז זהו, אז בהקשר הזה, הנה, גם מהמגזר הציבורי וגם מהמגזר העסקי, 900 מפוטרים בתכנון של התעשייה האווירית, אז שם יש ועד עובדים חזק, מעניין אם הוא יצליח לפתור את זה, אבל במגזר הפרטי, אמדוקס עם 1,000 מפוטרים, ואתה שואל את עצמך, אלו מספרים אסטרונומיים, ועוד בתחום ההייטק, כן? שאתה חושב שזה דבר ש... תחום ההייטק נפגע, עידן, תחום ההייטק נפגע עם ביקושים עולמיים בצורה לא רגילה. התעשייה מצד לצד, ולא רק היא נפגעת ותמשיך להיפגע, כלכלת העולם מתכווצת, ואתה יודע מי ישרוד? מי ישרוד זה מי שיתנו לו את הכלים להיות חזק, ומי שלא יחזקו אותו עכשיו יהיה הראשון לסגת. עכשיו תראה, זה לא עניין של גם תעשייה עברית, באמת, הרחצי לבד ולעובדים, אבל אתה יודע, כשאתה פגוע, לפעמים מעדיף לקרות את האצבע בשביל להציל את היד. לבוא ולהגיד שהתעשייה עברית תחזיק עובדים תחת ירידה בביקושים חריפה, סתם ככה, אמרתי לך, אפשר לעשות את זה חודש, ולעשות את זה חודשיים, אבל אנחנו מדברים פה על משבר שירוץ לתוך 2021, ואולי עד סופו. חייבים לשנות דיסקט, חייבים לגעת אחרת, כי אחרת אנחנו לעולם לא נחזיר את מאות אלפי העובדים לשוק העבודה. שר האוצר קשוב? תראה, לא מספיק לטעמי כרגע. אמרתי לך, אני עדיין מחכה לתוכנית רחבה שתעזור בנושא. הקמנו צוותים ביחד לעבודה, ואני מקווה שבסוף הצוותים האלה יביאו תוצאות, אבל אני לא יכול להגיד כרגע שאני מברך על תוכנית כלכלית מקיפה, ואני רואה את ההפך פה. אגב, מעניין לי לשאול אותך, למרות שהוא ככה התנצל ואמר שזה נראה רע, מה דעתך על התנהגות של תעשיינים כגון, נגיד כמשל, הראל ויזל? זאת אומרת, אנשים ש... ואני מרשה עצמי לקרוא לו תעשיין, כי יש לו עסק גדול שמביא בגדים, מוכר לאנשים, ואני טועה לעצמי אם אולי אתה קורא גם אצלכם לריסון מסוים. תראה, אני אגיד ככה, קודם כל, הראל ויזל רק לתקן, הוא לא תעשיין, הוא איש עסקים מכובד, כן. אבל הוא לא תעשיין, כאילו. כי הוא לא מייצר בעצמו, כן. אני יכול להגיד לך שלא מעט תעשיות, לצורך העניין, החברה המרכזית למשקאות קוקה קולה, ועוד רבים אחרים, שהחליטו שהם לא לוקחים את המענק מהממשלה. לעומת זה, אני מכיר גם תעשיינים אחרים, אני יכול לתת לך דוגמה אפילו על עצמי. כן. אני יצרן תרופות שלא נפגע, ולמרות הכל בתקופה הזו אני מגייס עובדים, אני מגייס
סדר גודל של עוד 15 עובדים בתקופה הזו, וזכאי למענק מהממשלה בבעל 100,000 שקל. והעברתי החלטת הנהלה אצלנו, שאנחנו ניקח את המענק מהממשלה, אבל את אותו מענק אחד לאחד נתרום למטרות חברתיות. כי אמרתי, אם הממשלה לא מחלק את הכסף למטרות חברתיות, אז אני אשתמש במענק שהיא נותנת לי, אני לא צריך אותו, ואני אתרום אותו לכמה עמותות חברתיות שאנחנו תומכים בהן, לפחות ככה אני אעשה את המעשה הטוב. יש המון אנשים בתעשייה שמבינים ומתגייסים ועושים, אבל תבינו, אי אפשר להטיל את כובד המשקל החברתי והאחריות הכלכלית עלינו לבד. זה לא עובד בשום מקום בעולם ככה, וזה לא יעבוד בישראל. כן, אגב, מה שמטריד זה שבאמת אתה מדבר על חברות ותעשיות כמו שלך, שיכולים לקבל מענק גם בלי שהם צריכים, ואתה דיברת על הפעולות היפות שאתה עושה, אבל האזרחים קטנים שהם רחוקים לגמרי מתחום התעשייה, מנסים להתפרץ, צריכים להוכיח כל כך הרבה הוכחות עד שהם מקבלים, ואז הם נתקלים גם בביטול מענקים, ואז בהחזרת מענקים. גם העסקים נפגעו בכל מיני מענקים שקשה לקבל ועד שהכסף הגיע. מה שצריך להבין, המשבר הזה כל כך גדול שהפתרון היחידי זה להזרים הרבה מהכסף למגזר העסקי, כדי שבעצם נתחיל להחיות את המצב וניצור פה איזה גלגל חיובי של הכנסות למשק. זה לא ייתן פתרון מלא, אבל זה הפתרון. תבין דבר אחד איתך. יחיזו פה על המון מיליארדים. בתכלס, ממשלת ישראל, עזוב כרגע את מה שהיא תמכה בבריאות ואת הדברים אחרים. כסף ישיר לעסקים שהיא נתנה, מדובר על עשרות מיליארדים בודדים, מדובר על אחוזים קטנים מהתל"ג. מדינות רבות בעולם, ארצות הברית בראשם, שמו סכומים הרבה יותר גדולים. אי אפשר להישאר קמצדים ולהמשיך להגיד תחיו כמו עשירים פה. אי אפשר להבין, לא להבין שהקמצנות הזאת עולה בהרבה עובדים מובטלים. ולכן אפשר לשלם את הכסף בסוף לעובדים כחל"ת. אפשר לשלם להם את זה אחרי זה כדמי חליל הרווחה וסעד. אבל אני אומר, תנו לנו דמי חיים במקום דמי קבורה. תשלמו כך שאנחנו לא נצטרך להוציא את העובדים מהאבטלה. תגיד, מה קורה בעצם בשטח? מה ההתנהלות היומיומית? זה מגעים מול האוצר? איך אתם עובדים? איך אתם פועלים? אנחנו פועלים מול הרבה משרדי ממשלה. הוקם צוות משותף לנו ולמשרד האוצר שבאמת אמור לתת פתרונות למשל התעשייה. אבל אני אומר עוד פעם, דברים חשובים, ונעשה גם שינויים חשובים. אני מקווה שבחסות הקורונה נצליח להוריד הרבה מהמגבלות הרגולטוריות והרבה מהגבלות אחרות על עשיית עסקים בארץ, אבל בסוף זה לא הכל וזה לא מספיק. אני לא חושב, אני אומר עוד פעם, אני מתווה, ואתה גם רואה את זה, אני לא חושב שיש פה תוכנית כלכלית סדורה, ובשברים הרבה יותר קטנים איתן, הביאו ממשלות בעולם ובארץ לבוא ולתת תוכנית סדורה למשק. תגיד לי אתה, יש תוכנית סדורה? הרי אי אפשר כל יומיים מסיפת עיתונאים לזרוק עוד מיליארד שקל שבסוף מגיע או לא. צריך לתת תוכנית עם אופק, ואני מבטיח לך שהתעשייה והמגזר העסקי שאני מוביל אותו, יכנסו מתחת לאלונקה ויהיו פרטנרים לממשלה, איך בתוכנית סדורה אנחנו נותנים כתף, אנחנו דואגים לעובדים, אנחנו דואגים למשק שיחיה גם את הגל השני שכנראה לא הולך להיגמר כל כך מהר, אבל רק בעבודה משותפת, תוכנית סדורה, וכשהממשלה איתנו, מתחת לאלונקה. כרגע היא לא שמה כתף, היא שמה אולי אצבע. דוקטור רון תומר, נשיא התאחדות התעשיינים, תודה רבה. תודה לך, עידן. בוקר טוב. בוקר טוב. זהו זה, כאן אנחנו עושים את בוקר טוב כנסת, אבל עכשיו מיד אנחנו להיום במשכן.